אנו יוצאים כעת למלחמת האור כנגד החושך. תחנות גולני, כאן קודקוד. תחנות קברנית, כאן קודקוד. תחנות קברנית, כאן קודקוד. כאן קודקוד. כאן קודקוד. כאן קודקוד. זה פקודה מאוד מרגשת עבורי, שהלילה אנחנו נכנסים לעזה. כמו שהיינו חזקים עד כה, כך נמשיך להיות גם בשדה הקרב. אנו נשיב את כבודם של חברינו ואחינו הפצועים והחללים שלחמו בחירוף נפש. אנו לוקחים גומה לעומתנו ועמנו בידינו. עודדו את המשכם, אני סומך עליכם, בוטח בכם ויודע שתעמדו בכל משימה. מתחייב להיות לצדכם בשדה הקרב, כתף אל כתף. עם ישראל מאחורינו, משימה לפנינו. עתידה שמדינת ישראל תלוי על כתפינו ועל כתף חברינו באוויר, בים וביבשה. צריך איזשהו סיוע, אנחנו מעליך. אנחנו ערוכים, אנחנו נחושים, ואנחנו ננצח. אני שמח עלינו. אני שמח עלינו. זוהי המשמרת שלנו, זה יהודנו. צאו להתקפה עד הניצחון. אין לנו ארץ אחרת. עכשיו תורנו להגן עליה. התקפה, סוף.